שלום ושבוע טוב וחודש טוב לכולם ולכל מי שמנוי ורשום לבית חב"ד וירטואלי ביוטיוב. לחיים, לחיים ולברוכה. ההתוועדות הזאת וכל ההתוועדות שהיו אחרי זה וגם כל ההתוועדות שעשינו לפני זה, כולם יהיו מוקדשים לרפואת רבת יהודית חיה. חיים חיים ודיברו אחר כאן כאן. אז ההתוועדות הזאת זה התוועדות מאוד מיוחדת. למה? כי זה התוועדות של משה סבן וגם של ראש חודש. ראש חודש ניסן. ומחר בערב זה יהיה בית ניסן. וכמו שאמרנו בהתוועדות של אתמול, שבבית ניסן תשנ"ח, אז זה היה שנת הקל. אז הרבי אמר שהכרזת יחי המלך זה מוסיף חיות וחיים במלך. וכמו שאמרנו אתמול, ולפני כמה ימים גם, את המשל שהרבי אמר ביום הולדת שלו. מה המשל הזה? אז המשל הזה זה ככה. משל מלך שבא לעיר. אמנם זה לא כמו המשל של האדמו"ר הזקן עם המלך שלא נכנס לשדה ומקבל את כולם, אבל זה גם עם מלך בעיר. שהמלך הוא נכנס לעיר. ואמר, עכשיו כאן אני עושה בחירות למלוכה שלי. טוב. וכל אחד בחר, ואז שכחנו להגיד לפני זה, שבגם כל הפמליה שלו. אז כל אחד בחר בשר אחר. ואז יש שם פיקח אחד, אחד, שאמר, אני נוסי מלכה, אני בוחר במלך. למה? כי כולם הם מתחלפים, ורק המלך הוא לא מתחלף. ואפשר להקיש את זה על כל מיני דברים, ואחד מה... אז אפשר להקיש את זה לכל מיני דברים, ואחד מהדברים האלו זה השיחה של בית ניסן. שבעצם בבית ניסן הרבי אמר שמחריגים יחי המלך, אז זה בעצם מוסיף חיות וחיים במלך. חיים וחיים. יחי אדוננו מורנו ורבנו לך מצליח לילה אלם ועובד יחי אדוננו
מורנו ורבנו, מלך המשיח ליועד עבורת, יחי המלך, אנחנו החיילים של הרבי, הרבי זה הרמטכ"ל שלנו. אז חייל לידנו, מורנו ורבינו, חייל לירבי, מצליח שכנו, הוא יוליכנו בקרוב לארצנו, עם המבטאים ונשק, נשק וראשי צוות נבות שבת קודש. אז עם המבטאים ונשק ונבות שבת קודש בידינו, יאווי ויגלנו. יא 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 אז כמו שאמרנו בהתוודות מקודם, כמו שאמרנו בהתוודות של אתמול, שהרבי אמר בסוף של ממחת, בבית ניסן, שזה הדודו של הרבי הרסב, הרבי החמישי של חב"ד. אז הוא אמר, שואל אותי שעם, אני וכל מי שבין רצפים בקרוב, יראה את ההתוועדות הזאת. אז חבר'ה, אז ידידי שאנחנו מכריזים, יחי המלך, אז בעצם למה אנחנו נותנים חיות וחיים? למי? אנחנו נותנים חיות וחיים לרבי. ופור הטוב, טוב, פור הטוב, פור אותו ימה וקדמו, שפנו ונגבו. פור הטוב, פור הטוב, פור אותו ימה וקדמו, שפנו ונגבו. ופור אותו ימה וקדמו, ופור אותו שפנו ונגבו. יא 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 פורטו, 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 ימה וקדמו, פיני ונגבו, ימה וקדמו, פיני ונגבו, ימה וקדמו, ונגבו, ימה וקדמו, פיני ונגבו, אמרן. אז בעצם הניגון הזה, זה נהפך להיות ההמנון של כל הבתי חב"ד בכל העולם, כולל גם של הבית חב"ד שלנו, הווירטואלי. ובמוצאי שבת נהוג לספר
סיפור מהבעל שם טוב. אני אספר שהבעל שם טוב הגיע לאחד של המשיח. ושאל אותו, אם אתה כאן סימר, והוא ענה לו, לכשיפוס מעניינותי כוחוסו. מתי שמעיינות החסידות התפרסמו בכל העולם, אז אני אתגלה. והרבי אמר בתופסינים א' או בתופסינים ב' שהחסידות כבר התפרסמה. אפילו כתובות התניא בכתב של עברים, כתב ברייל. וזאת אומרת שהחסידות כבר התפרסמה. אז נגיד לחיים שהגאולה כבר תבוא. כאן. ונגמור את ההתוועדות המיוחדת הזאת. התוועדות משה סבי והתוועדות ראש חודש. בתקווה גדולה שעוד מחר בבוקר, אין לי מחר, עוד עכשיו נזכר כולנו ביחד להתוועד עם הרבי בעיר הקודם. דרך אגב, יש לרבי קונטרס שקוראים לו בית רבינו שבבבל, ושם הרבי אומר שמתי שבית המקדון שבנה והגולתבו יקרה בקרוב ממש. אז בית המקדון שירד דל שבין שבינתים ויהיה מחובר לשבין שבינתים. ומי ניו יורק בית המקדון עם שבין שבינתים ביחד ייצאו לכל העולם על כל הבתי כנסיות שיש בכל העולם, וכל הבתי כנסיות ידבקו אליהם, וכולם ביחד עם ישראל לארץ. אז נגמור את ההתוועדות המיוחדת הזאת, התוועדות משה סבין וראש חודש ניסן, שיהיה לנו ניסי ניסים. ואין שבית חב"ד שלנו יגדל ויתפתח כמה שיותר טוב. עד היום הולדת של הרבי המטרה שלנו זה להגיע ל-770 מנויים, 770 מנויים. אז כל מי שבעזרת השם יראה את ההתוועדות הזאת, אז שיעביר את ההתוועדות הזאת יאללה. ואז ככה עוד אנשים יחשפו אל החסידות. ואז ככה תהיה הגאולה. אז נגמר את ההתוועדות הזאת בתקווה גדולה ש... עוד לפני פסח אפילו עוד לפני יום הולדת של הרבי, נזכה כולנו ביחד להתוועד עם הרבי שליט"א, מלך המשיח בעיר הקודם, שזה בירושלים ובהר הקודם, שזה בהר הבית. בעזרת השם שבית המקדש ירד מהשמיים, אז כל הערבים יסכו.
אללה אכבר. ובבית המקדש יורד מהשמיים ככה. בום. וכולם הם להסביר על הרבי. ויגידו, יחי אדוננו מורנו ורבנו מלך המשיח וישראל ועובד חיים חיים. נגמר את ההתוודות בתקווה גדולה שהגאולה כבר תבוא ושנזכה להתוודות עם הרבי בבית המקדש השלישי. תכף ומיד ממש. חנכם ויבוכיכם.